הייתי אתמול בבית הדודה. אמרתי שלום ואמרתי תודה. אמרתי סליחה ובבקשה. שאלתי תמיד זה מותר, את מרשה, ואינני יודע כי אתה תקרה. לפי זה נכנס בי, חיי אני קרה, בבבי. אתי בשער. ואמא הסמיקה מאוד ואמרה, גם, תתבייש, זה היום ונורא. אמא הולכת לעשות את הניקור פניקור. ואבא אמר, באמת, זה לא צחוק, תלמיד כיתה א', נוי כתינוק. גד, עוף לי מהעיניים, אני רואה שרדות. איך אסביר להם שזה לא אני? זה הילדה רע שנכנסתי בפנים. תמיד הוא נכנס משום הזרה. חיי ילדה רע. שיחקתי אתמול בחצר עם יוחמת. נתתי לה אוטו שלי מחכבת. נתתי לה לקום בבולה הכי גדולה והכי ידועה. ואינני יודע כיצד זה קרה. לפתע נכנס לי, חיי ילדה רע. דחפתי אותה. היא נפלה. אמא שלה יצאה ואמרה, פרא אדם, איום ונורא. וסבתא שלה יצאה ואמרה, אל תתקי להתעלש, את יודעת שאתה ילד רע. אז אמרתי לה, את כל רע. באמת זה היום, הם אינם מבינים. זה הילד הרע שנכנס לי בפנים. תמיד הוא נכנס לי שום עזרה. הילד הרע. לך מפה, אני מבקש אותו, כי אני רוצה לגרש אותו. אבל נטפל ונטפל, כבר ניסיתי הכל, אין לי בריאה. מה לעשות מפה בילד הרע? או אולי, שקצת הגדל, יעזור בצבע חסר.